לאן הגענו? הגענו ליהודה ולד, מילואים ניק, שמצטרף אלינו עכשיו, אני מבין שהוא השתחרר, נכון? בוקר טוב לך. בוקר טוב. מה שלומך? מצוין, ברוך השם. עוד לא השתחררנו, אבל בדרך. בדרך לשחרור. בדרך לשחרור, עוד כמה ימים, בעזרת השם. כמה זמן סך הכל? סגרת, מה שנקרא? אני יצאתי מהבית בשביעי לאוקטובר בשמחת תורה, יחד עם חבריי לגדוד. מאז אנחנו מלא מלא, עוד מעט, כמה זה יצא? מעל 120, 130 ימים, משהו כזה. והתחושות? בחודשים האחרונים היינו בחאן יונס. הייתם בחאן יונס עכשיו? כן, שם יצאנו מהתמרון של אוגדת 98. שם היינו בחודשים האחרונים. איך היה? זו שאלה גדולה לאירוע באמת בקנה מידה היסטורי. אבל זה משהו מכונן, אני חושב, גם בחייה של האומה וגם בחיי הפרטים. חיינו של חיילים, של לוחמים, של מפקדים, שהיה לנו את הזכות להיות חלק באמת מהתקופה המטורפת הזאת, שלא הסתיימה. יצאנו משם בידיעה שהעסק לא הסתיים, ואם צריך לחזור, אנחנו חוזרים כולנו פנימה, עד שנסיים את מה שהתחלנו. וזו לחימה מאוד מורכבת. כן, אני חושב שלא מספיק מבינים בבית עד כמה זה מורכב, אבל גם עד כמה אנחנו מנצחים. אנחנו באמת מנצחים והם כסחים להם את הצורה. אנשים התרגלו למלחמת ששת הימים אולי, שתוך 4-5 ימים כבר אנחנו מניפים את הדגל על הכותל וכולם רוקדים מסביב. הלחימה הזאת דורשת הרבה יותר סבלנות ואורך רוח. אבל אני חושב שהניצחון שמדינת ישראל, שהצבא, שהחיילים מביאים, הוא גדול לא פחות ממלחמות קודמות. אני רוצה אולי להסביר בשתי מילים איך נראית לחימה, כן, איך נראית לחימה, מה קורה ביום בחאן יונס, כשיושבים בבית, מה עושים שם הלוחמים והמפקדים. צריך להבין שזה משהו שונה לחלוטין. יש אז העילית ואז התחתית. כשאתה הולך ברחוב, כשאתה נלחם מול מה שמולך ומול מה שנמצא מתחת לקרקע, יש שם, נראה לי, המקום הכי מורכב בעולם להילחם בו. מערכת מטורפת של מנהרות ענקיות, ארוכות, שמשך שנים רבות, ואני כרגע לא מדבר איך זה קרה מתחת האף שלנו, אבל רק תמונת המצב. במשך שנים רבות הכינו את זה, עבדו על זה, כל הכסף, כל מה שנכנס, כל החומרים, בניין, הכל עבר להיות לטובת הדבר הזה של המערכת לחימה בנו, או בעצם מערכת המנהרות. אין חצר של בית שאין בפיר, אין מטר שהוא לא מתחת האדמה חפור, ובעצם אתה כלוחם, כמפקד, צריך להתמודד עם 360 מעלות. כלומר, יש לך בסוף את האיום מלמעלה של רחפנים, היה רחפנים מטילים, פשוט זרקו לנו רימונים מלמעלה עם רחפנים שמתפוצצים, או מצלפים שנמצאים ברבי קומות, ויש לך את הסמטה ממול שיכול לצוץ משם חוליית RPG, ויש לך למטה, מתחת אדמה שאתה הולך, פתאום רפסודה יכולה לזוז, נפתח פיר מנהרה, הם מושכים סוג של מערכת כזאת שהפיר קורס לתוך עצמו, ואז הם יוצאים ויכולים לתקוע אותך מלמטה, ולכן כל מטר שאתה זז שם, כל בית שאתה מתאר, כל רחוב שאתה נכנס אליו, כמות האיומים היא מטורפת, ולכן עושים את זה בצורה מאוד מאוד איטית וזהירה. ואנחנו גם רוצים לעבור כל בית, אנחנו רוצים לעבור כי בכל בית יש אמצעי מודיעין שאנחנו חשוב לנו לדעת, בין אם היו שם שבויים ונעדרים ובין אם יש שם אמצעים שקשורים למערכה רקטות או דברים אחרים, ובכל בית יש כמובן אמצעי לחימה ואתה רוצה לקחת את אותם. בכל בית יש אמצעי לחימה? בכל בית? אני חושב שכל בית שהיינו בו היה משהו. וואו. היה בסוף או אמצעי מודיעין או אמצעי לחימה או פיר מנהרה בחצר. זה מדהים, אין לך גני שעשועים ויש לך פירי מנהרות. אין לך בעצם, אתה לא מזהה צעצועים כמעט של ילדים, אתה מזהה חומרי תעמולה. זה פשוט כל בית, ולכן גם אתה רוצה לסרוק כל בית, אתה רוצה להיות בכל בית כדי, מה שנקרא, לתאר אותו, וכדי בסוף לעבור לשלב הבא ולזהות. אנחנו רוצים לזהות כל תוואי המנהרות, אז אתה חייב להיכנס לכל חצר, ואתה צריך להוריד את כל העצים, כי הם העצים משתמשים בחיסוי על ה... פתחים של המנהרות שלהם. וכמובן כשאתה מגיע לבית, הבית הוא ממולכד, הם הרי מלכדו אותו, אתה לא יכול להיכנס דרך הדלת. אני לא פתחתי דלת אחת בעזה, מה שכל החודשים האחרונים, אתה נכנס דרך הקיר, אתה מפוצץ, אתה מוריד את הגג, אתה מוריד את החלון, אתה נכנס דרך כל הדרכים, כי אתה יודע שבדרך המלך מחכה לך שם איזה מטען או משהו כזה. והלחימה הזאת לוקחת זמן,
והיא נצריכה המון המון סבלנות. מצד שני, פירקנו להם את הצורה. אני חושב שלא היה, כל המערבים שלהם שהם הכינו, כל התחבולות שלהם, פשוט פירקנו אותם אחד אחרי השני. אני חושב שהם היו בשוק ומופתעים לחלוטין מהעומק שצהל הגיע להם. חמר לנו הרמטכ"ל, לא היה חץ כחול אחד, חץ כחול זה החץ בעצם ששמים על המפה לאיפה אנחנו רוצים להגיע, שצהל לא הגיע אליו, והכניסה לפחות של אוגדה 98 גם הייתה מאוד מאוד מהירה פנימה, הגענו למה שנקרא לעומק האויב, בתוך זמן מאוד מאוד קצר, האויב היה מופתע לחלוטין, לא יודעת כל כך איך להתמודד עם הכוח אש הזה, צריך להבין שכשיוצא לך מחבל פתאום רואה מולו, צהל בגדולתו, אני אומר לך שבסוף אני צנחן, חירניק, מה שנקרא רצים ברגליים, אבל אין משימה מבצעית, אין קרב שיצאנו אליו בלי שיש לך טנק ומימין ודיניין, לוחמי הנדסה משמאל שפרקים את הבית וחיל האוויר שנמצא מלמעלה וזמין, בסדר, לכל התקלה, בין אם זה עכשיו מסוק שצריך לתת אש או חס שלום לפנות, ולוחמי הנדסה שאחרי זה יעיפו את הבית הזה באוויר עם האמצעים שלהם. באמת צהל בגדולתו בעוצמה אדירה, ובאמת חשוב שאנשים בבית יבינו, כל לילה שעובר בשקט, וזה דובר צהל מוציא בבוקר, זו הודעה רשמית כזאת, הלילה לוחמי 98 או עוגדה אחרת, זה לא משנה, השמידו עוד וחיסלו עוד, זה עוד ניצחון, זה עוד יום, זה עוד יום שאנחנו מניפים את הדגל על הכותל מה שנקרא, ובאמת עם ישראל יכול להיות גאה גם בלוחמים שלו, גם המפקדים שלו, גם הצבא שלו. נראה לי צריך להרים מאוד מאוד את הראש בתקופה הזאת, מי שיותר מדי תקוע מול האולפנים והפרשנים של הלשעברים, שכבר עסוקים המון המון בלחשוב ולהתבחבש. אנחנו בשטח, הלוחמים, רצים קדימה ומסתערים, ושם, שם צריך להיות. ברוח הזאת של חאן יונס, תלווה אותנו ברחובות תל אביב ירושלים. וואו, איך יצאת, זה מרגש. כן, האמת שזה מרגש לחזור. אבל לא, נראה מרגש לשמוע איך אתה מתאר את זה. אתה יודע, היה לך כאן עכשיו 4 דקות מונולוג תיאור מדהים של הלחימה, ואתה גם הרוח, א', זה גם מאוד עוזר להבין את הזמן, כן? אתה אומר כל יום שעובר אנחנו מנצחים, וזה נכון, כל הודעה כזאת על לוחמים עשו ככה ולוחמים היו ככה וחיסלו מחבל, והסרטונים שחוזרים על עצמם ועוד מסוק שמפוצץ בניין, אבל זה עוד חוליה ועוד כוח רשע. ואיך אומר אחד המחטים באחד המקומות שראיתי הבוקר, שכל מחבל שהלוחמים מחסלים, הם מבינים שזה מחבל אחד פחות שהבן שלהם יפגוש בעוד 15 שנים. זה כל כך נכון. תשמע, כשנכנסנו היה לנו איזה מבצע באזור חיר בתחזיה, שזה מול ניר עוז, וידענו שהבית שאנחנו נכנסים אליו, המחבלים שאנחנו רואים, זה המחבלים שאנסו ורצחו את האחים והאחיות שלנו לפני כמה שבועות, לפני כמה חודשים. והתודעה הזאת שלנו, ואני אומר לך זה גם בשאר הבתים בחאן יונס, אנחנו, כשאתה נמצא ורואה קולנועית כזאת שגנבו מאחד מיישובי העוטף בכניסה לבית, אתה מבין שבתוך הבית הזה כל הסרטונים וכל מה שראינו, כן. לא רק סרטונים, אנחנו ראינו את זה בעיניים כשקפצנו לכפר עזה בשמחת תורה. ברור. הם עשו את זה, אז צריך להבין שהרוח של החיילים בפנים שם, שלוקחים איתם את מרות העוטף, גם עד היום, היום אנחנו כמה מעל 100 ימים אחרי, וזה לא מרפא. זה לא יוצא, לא יוצא מהראש. ובצדק, כי זה חתיכת... אסור שזה יצא לנו מהראש. נכון. אסור לנו שנשכח את זה, אסור לנו שזה יצא. לצערי הזמן נגמר, יהודה ולד, אנחנו נמשיך את השיחה הזאת בעזרת השם בשבוע הבא, בסדר? שיהיה יום טוב, שרות טובות. תודה על כל מה שעשית, אתה וכל החברים שלך, מצדיעים לכם, תודה רבה. ביי ביי, להתראות.